בסדר, לא, אבל זה, אני מסתדר, זה, אני לא מדבר בסדר, חכה, חכה, אני אבל רוצה, קודם כל שיבין את התהליך של מה שאנחנו עושים. אז כבר הגענו למסקנה של בחירה, אבל הגענו... לא הגענו לשום מסקנה, כי בסך הכל נתתי לה שיקול, לוגי. אפשר להגיד שהלוגיקה לא נכונה ולסגור את הדיון. לא, אי אפשר להוכיח שום דבר. כל מה שאמרתי לה זה לוגי. אפשר להגיד, תוכיח שהלוגיקה נכונה. אי אפשר להוכיח, אבל סגרנו את הדיון. לא הוכחנו. רק נתתי לה כיוון מחשבה. זה הכל. לא, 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 תדבר. אני לא יודע מה אישון, כאילו, אני ביקשתי שתסביר לי את התהליך, איך התהליך קורה. התהליך פשוט. אתה הלכת גם לכיוון של הבחירה החופשית. התהליך פשוט. לוקחים, לוקחים. צריך להגיד הכל אחד וזה, אבל איך מגיעים להכל אחד? אז אני מסביר לך. אני מסביר לך את התהליך. לוקחים דבר שאתה יודע אותו, ובודקים האם הוא נכון או לא נכון. לקחנו דבר שאנחנו יודעים אותו. ובודקים אם הוא נכון או לא נכון. אוקיי, מה זה נכון? נכון, איך הדבר של הבחירה, היא הבינה ש... היא לא הבינה, אני הבנתי שזה... שאפשר להסתכל במצד אחד שאין בחירה. אוקיי? בסדר, ממשיכים לעשות את זה. עכשיו ממשיכים לשאול נכון, אולי ההפך נכון. ממשיכים, ממשיכים. חוקרים, לקחנו נושא, לדוגמה בחירה החופשית, כי כולם בטוחים. אבל איך ממשיכים? אתה לא בטוח בזה. ממשיכי, זה חפש. אני בטוח בזה, נכון? אז היית אמור להגיד לא? למה היית אמור להגיד לא? אוקיי. אתה לא בטוח בזה. אז תהיה בטוח בזה ואז תמשיך. לא, אז תמשיך לחקור, אתה לא יכול להיות בטוח בזה, נכון? אז אם לך טוב, תהיה בטוח בזה ואז תמשיך, אתה אומר, ואיך אני אהיה בטוח בזה? אז יש תחקור אם זה נכון או לא. אתה יודע מתי תהיה בטוח אם יש לך בחירה או לא, רק כשתגיע לסוף. בסדר? רק כשתבין את כל הדברים בסוף, רק אז תוכל להיות בטוח אם יש לך בחירה או לא. זה נכון. אבל אתה צריך להמשיך לחקור. אני לא באמת יכול להיות בטוח. נכון, נכון. נכון, נכון. עד שתהיה בטוח. עד שתגיע לסוף. כשתגיע לסוף הדרך, רק אז תהיה בטוח. עד אז אתה לא בטוח באמת. אתה צודק. כשאני אמרתי, אם אתה בטוח בזה, זה... אתה מבין. גם אם אתה לא בטוח בזה, אבל אתה אמור להיות מסונכרן בחוויה עם מה שאתה כן חושב. כי כרגע... אתה יותר חושב שיש פה שולחן מאשר שיש פה פיל, נכון? אתה לא חווה כרגע פיל, אתה חווה כרגע שולחן, למרות שאתה לא בטוח בזה. אבל אז אותי אפשר לחבור בסוף, זה מה שאתה אומר? לא, עוד פעם, עוד פעם. כרגע אתה לא חווה פיל, אתה חווה שולחן, למרות שברמה הלוגית אתה לא בטוח, נכון? אבל החוויה שלך מסונכרנת עם הידיעה שלך, למרות שהיא לא מוכרחת. אתה לא באופן מוכרח יודע אם יש פה פיל או לא, אולי יש ואתה לא רואה אותו, אבל אתה אומר, לא, אני לא חווה את זה, אני כאן חווה משהו אחר. אבל הידיעה שיש פה פיל ושולחן וכל דבר זה רק בסוף. נכון, אבל אני אומר משהו אחר, אני רוצה שכאשר אתה, לדוגמה, יושב ומבין שאין לך חוויית בחירה, שאין לך בחירה שזה גם ישפיע על החוויה שלך. אתה יכול להגיד, לא ישפיע באופן מוכרח, אבל ישפיע במשהו, כי אם זה לא משפיע עליך, אז זה סימן שלא הבנת. עכשיו, אני לא אומר שהבנת במוחלטות. לא הבנת במוחלטות, ואתה גם לא יכול להגיע לחוויה במוחלטות, כי זה לא מוחלט. אז אולי אני רק יושב חזק על המילים שלך, אבל כן הבנתי, וכן אני חווה שינוי, אבל אני לא באמת יכול לחוות שינוי בום. נכון, אתה לא יכול. כל התת הנושאים האלה, זה לא באמת, זה לא במאה אחוז. נכון. אתה אומר, גם אם אתה אומר כזה דבר, גם אם אני מבין שאין לי בחירה, ואני חווה שאין לי בחירה, זה לא באופן מוחלט. למה? כי לא הגעתי לסוף. נכון? נכון? וזה אתה צודק, נכון. רק בסוף התהליך אתה באמת תחווה את האמת. כי מישהו שאומר שהוא חווה שאין לו בחירה באופן מוחלט, הוא גם כן משקר. כי זה לא נכון, כי מצד האמת, האמת האמיתית יש ואין זה אחד. אז לא שאני אגיד, אני חווה רק שאין לי. אם מישהו אומר שהוא חווה רק שאין לו בחירה, הוא גם כן לא, הוא גם כן לא, לא, זה לא האמת. כי מצד האמת יש ואין זה אחד. אז לא שאני אגיד, אני חווה רק שאין לי. אז בשביל התהליך עצמו, אתה יכול עכשיו לתת כיוון שאפשר ללכת ממנו למקום שהיינו אצלה? כן. היינו בעצור. על ידי, שנייה, על ידי שלוקחים תהליך וחוקרים אותו עוד פעם ועוד פעם. וכל דבר שאומרים... אז אם הגענו לאין בחירה, אתה אומר צריך לתת כיוון שאין שיש בחירה. לא, מאוד פשוט, לוקחים. הגענו למסקנה שאין בחירה, נניח. אז אתה אומר, רגע, למה הגענו למסקנה שאין בחירה? כי... משהו מסוים. דוגמה, נגיד שהגענו למסקנה שאין בחירה. אז כי משהו מסוים. עכשיו התהליך הוא, אולי ההפך הוא הנכון, אולי הסיבה לא נכונה, אולי אין קשר בין הסיבה לתוצאה. תתחיל להפוך את הדברים. רגע, מי אמר, אולי ההפך, אולי ההפך, אולי ההפך, אולי ההפך. איך אני יודע מתי, כאילו, מתי לקרוא עם התנושאים האלה, כאילו...
כשאתה אמור לשאול על כל דבר, אולי ההפך. יש הבדל בין הרמה של מקום וזמן לרמה של רצון להרגיש טוב? קצת. אני אגיד, השאלה היא, אם אתה... סליחה, מה הייתה השאלה? אני אסביר לך את השאלה. הוא שאל, האם יש הבדל בין לשאול על הרצון, נגיד, לבין לשאול על הנושא של ממד המקום והזמן. בין הנושאים של השאלות, האם יש הבדל בין נושאי השאלות? והתשובה היא כזאת. יש, אני אסביר לך. מצדך, אתה מבין שאחד תלוי בשני? אם אתה מבין שאחד תלוי בשני, אם מבחינתך הדיון על מקום וזמן זה דיון אחד, ודיון על רצון זה דיון אחר? זה לא דיון אחר. שנייה. אם זה דיון אחר, אז הם זהים. אבל אם מבחינתך אתה מבין שהמסקנה שנסיק על המקום והזמן משליחה על הרצון, אז ממילא זה אומר שהמקום והזמן הוא יותר עמוק מאשר הרצון. זאת אומרת שיש נושאים שהם יותר קרובים לסוף. נכון, אבל הם קרובים לסוף בהנחה שאתה מבין שהם משליחים על הסוף. אם כל תובנה שיש לך לגבי הנושא של המקום והזמן משנה את החוויה שלך לגבי הרצון, תחושות, רגשות, מחשבות, אז אתה במקום טוב במחקר שלך על המקום והזמן. אבל אם אתה חושב שמחקר על מקום וזמן זה מחקר סתם פילוסופי, שאין לו קשר לרצון שלך, אז זה לא קרב אותך לסוף. אז אני אגיד לך, לא, תתחיל מההתחלה, עזוב אותך מהמקום והזמן, תתחיל מהרצון, ואז תבין שזה קשור למקום ולזמן, ואז תחקור את המקום והזמן, ואז תבין ותסגור את כל הסיפור. הבנת אותי? מה הבנת? לא, לא, לא. אבל תגיד לך, אנחנו סתם מדברים, לא מדבר על הקיר. קיר, הבנת? לא יודע, לא, הוא צריך להגיד מה הבין. מי הבין? מה הבנת? משהו? הבנתי שם, אני יודע שהמקום והזמן ברור שאני... לא, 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 אם הבנת לגבי הדרך, לגבי התהליך, מה הבנת? לגבי התהליך לא הסברת. לא, לגבי, ברמה הלוגית, מה אנחנו עושים? כאילו שאם זה תלוי, לא תלוי. הבנתי שיש נושאים שמתחילים בקטן למי שסתם מתחיל. נכון. ומעמיקים, אבל... כאילו אני העומק הכי הרבה שראיתי זה הכלום. אני אשאל אותך, אני אחדד לך ככה. אתה שאלת מה נחקור קודם, את הנושא של המקום ואת הזמן או את הנושא של הרצון. דוגמה, נגיד ששאלת את זה. עכשיו, אנחנו מבינים שההבנה של המקום והזמן משפיעה על ההבנה של הרצון. עכשיו, אני אומר לך שאם מישהו שואל את השאלה הזאת, אני אגיד לו תחקור את הרצון, לא את המקום ואת הזמן. תחקור את המקום ואת הזמן רק שלא תחקור, רק שלא תהיה לך יותר שאלה על הרצון. כי אם עדיין יש לך שאלה על הרצון, זה אומר שעדיין לא הבנת שהם תלויים במקום ובזמן. אם עדיין יש לך בתוכך שאלה... זה לא נכון. אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה. מה? אתה אומר עכשיו לגמרי, זה אי אפשר להבין לגמרי שברמה הזו לפחות, שהרצון הוא... זה כמו, אם בן אדם לא יודע, ועוד חיבור וחיסור, איך הוא ילמד כפל וחילוק? אם הוא עוד לא הבין, כי אתה לא יכול ללמוד כפל וחילוק בלי חיבור וחיסור. אם בן אדם אומר... אני מבין שאני רוצה לחקור את המקום ואת הזמן, והוא אומר, אני גם מבין שזה משליך על הרצון, אבל הוא לא מבין שזה... ועדיין הוא שואל את עצמו, נגיד, אם לקנות או לא לקנות, או ללכת ימין או שמאל, אז הוא אומר שהוא עוד לא בכלל בא... הוא עוד לא מחובר לשאלה. נכון. לא נכון. הרי אמרנו, עכשיו, איזה שתי אמרנו שזה לא בשלמות, אתה מבין חלק, אבל אתה לא לגמרי מבין אותו, את החלק של הרצון. אתה עדיין תשאל אם לקנות או לא לקנות. אני הסברתי לך פעם, אני אסביר את זה עוד פעם. פעם הסבר לך, אני אסביר את זה עוד פעם. אתה צריך בסוף התהליך להגיע לאיזה קצה. בסדר? להגיע לקצה. אני אראה וידאו, קצה לשם נגיד, אוקיי? לא, אני צריך בא בשביל המחשה, קצה מסוים. עכשיו, אתה נמצא פה, ואתה צריך להגיע לפה. כדי להגיע לפה, יש שאלות בדרך. עוד שאלה, עוד שאלה, עוד שאלה, עוד שאלה. כל שאלה מביאה אותך תשובה. שאלה, תשובה, שאלה, תשובה, שאלה, עד שהגעת לסוף. עכשיו, הקטע הוא שאתה צריך כל מה שקורה אצלך, או אצל כולם, שכולם שואלים את כל השאלות, אבל את השאלה הזאת הם שואלים ב-90%, את זה ב-80%, 70%, זה, כל שאלה הם שואלים ברמת אחוז אחרת. עכשיו, כדי שאתה תהיה כל כולך בסוף, כדי שאתה תוכל לעבור את השאלה האחרונה, כי בסוף השאלה האחרונה, איך זה יכול להיות שזה גם יש וגם אין, והתשובה היא שזה גם יש וגם אין, ובזה נגמר כל השאלות. אבל כדי שאתה תוכל לעבור, שפה זה המקום שבו יש ואין עם אחד, כדי שאתה תוכל לעבור, מה אנחנו רוצים? שאתה ב-100% תעבור ליש ואין אחד. בשביל זה אתה צריך ב-100% לשאול את השאלה איך יכול להיות שהיש ואין עם אחד. בסוף התהליכים של כל השאלות,
אתה אמור לשאול, להגיע לשאלה, כל השאלות האלה מובילות לשאלה אחרת, שהיא, איך יכול להיות שזה גם יש וגם אין? וכאשר בתוכך יש יכולת שאלה, רצון לדעת, רצון להבין, כאשר כל הרצון שלך להבין יהיה פה, כאשר אתה, כל התודעה שלך תהיה פה, ותתמקד רק באיך יכול להיות שזה גם יש וגם אין, אז השלב הבא יהיה לעבור שהיש ואין עם אחד. אבל כל זמן שבן אדם יש לו גם מי יצר את הכלום, מקום וזמן, רצון, אז אתה לא כל כולך נמצא פה. לכן אמרתי, קודם כל, אתה צריך כאילו להתחיל לצמצם. כן, אבל גם התשובה, השאלות, גם בחלקים האלה חייבים להיות 100%. כי אם אתה יכול להיות 100%, אתה חייב להיות בטוח. לא, הם יכולים. אתה חייב להיות 100%. אבל זה אין ספקות. אני אענה לך תשובה. אני אגיד לך. בעיקרון, 100% זה באופן יחסי אליך. אתה צריך להגיע ל-100% שלך. רבי נחמן אמר, שתגיע ל-100% שלך, תעבור ל-100% האובייקטיבי. באופן יחסי אליך, האם הבנת במוחלט? אתה צריך לשאול את הדבר הכי חשוב לך. מה יותר חשוב לך, להבין את הרצון שלך או להבין את המקום והזמן? לדוגמה. לדוגמה. מה חשוב לך יותר? רצון. אז שכח מה המקום והזמן, בכלל. אם אתה תחקור אותו מספיק, אז הרצון לא יעניין אותך יותר, רק המקום והזמן, כי אתה תבין שזה בכלל אחד נגזר של השני. זה השורש של הכל. אם אתה עוד לא מבין שזה נגזרת, אז אתה לא באמת שואל את זה. כי אתה נכון שאתה שואל על המקום ועל הזמן, אבל אתה שואל את זה ב-10%. כי להבין שמקום, כאילו מקום מדברים כמו חדר ענק של מכיל כל עולם, הוא משפיע על הרצון שלי, אז כאילו, מבין? אם היית באמת מבין, שהרצון שלך הוא ביטוי של שילוב של מקום וזמן, וזה גם קשור למה שדיברנו קודם. זה קשור למה שדיברנו קודם על הנושא של הרצון. מה זה רצון? כל הדברים כולם קיימים בתוך מקום וזמן. אוקיי? מקום וזמן, לאו דווקא מקום וזמן פיזי. מקום וזמן, לא ניכנס עכשיו, הכל בסוף קיים, גם רצון תופס מקום. איזה מקום הוא תופס? יש נגיד מלא רצונות והוא אחד מהם. יש לנו רצון ואין רצון. דוגמה, אז יש לנו מקום של הרצון, מקום של האין רצון. כל דבר תופס מקום וזמן. מה זאת אומרת זמן? את רוצה במקום מסוים, בזמן מסוים. אם לא היה שום רגעים, לא יכולת לרצות. זאת אומרת שכל רצון, מחשבה, דיבור, רגש, תודעה, אפילו שאתה בן אומר אני, זה משהו שהקיום שלו תלוי במקום ובזמן. זה לא מקום שמכיל את הכל, אז זה מקום תדבר. זה מקום תדבר אם זה לא מקום שמכיל את הכל. לא, המקום שמכין את הכל, באתי להגיד שזה לאו דווקא מקום פיזי, כי החוכמולוגים אומרים, זה נשמה, זה לא תופס מקום. הכוונה מקום, או מחשבה, זה לא תופס מקום. הכוונה היא מקום כלשהו, לאו דווקא מקום שאתה רואה אותו. תופס מקום, יש מציאות, כמציאות, שבתוכה יש תודעה, שיש כיסא, שהיא רוצה לשבת על הכיסא, לא? יש מקום כללי, שבתוכה יש מקום, שבתוכה יש מקום, שבתוכה יש מקום. הרצון, סלש התודעה שלך היא ביטוי של מקום וזמן. כאילו יש מקום וזמן שאחד מהדברים בתוכם זה הרצון שלך, שאחד מהדברים בתוכם זה הבחירה, שאחד מהדברים... עכשיו, זאת אומרת שעד שאתה לא מבין מה זה, זאת אומרת שהרצון שלך הוא בעצם ביטוי של מקום וזמן. בלי מקום וזמן לא יהיה רצון. האם אנחנו מסכימים? מה? אם לא היה זמן ולא היה שום מקום, איך יהיה לך רצון, נכון? איך יהיה תודעה? זאת אומרת שהקיום של התודעה תלוי בקיום של המקום והזמן. ועד שאתה לא מבין מה זה מקום וזמן, איך תבין מה זה תודעה? זאת אומרת שמה שאתה צריך לשאול באמת זה מה זה מקום וזמן. אבל אם אתה שואל מה זה מקום וזמן, ואתה עדיין שואל בנוסף גם מה זה תודעה, זה אומר שעוד לא הבנת, זה אומר שאתה לא תבין מה זה מקום וזמן, כי אתה אפילו להבין, אתה קודם כל צריך להבין, כי אתה צריך ללכת בצורה סכמטית. מהענפים לשורש. בדיוק. זאת אומרת, אם בן אדם אפילו עוד לא קלט שהאני שלו זה ביטוי של המקום והזמן, איך הוא רוצה להבין את המקום והזמן עצמם? אפילו את ההקדמה אליהם הוא עוד לא הבין. אז איך הוא יבין אותם? כאילו, אתה צריך עם התודעה שלך להיות בשאלה. אבל אם יש לך עוד שאלות לפני כן, אז אל תקפוץ קדימה. הבנו? אתה לך כיוון? כיוון. אוקיי, בואו נמשיך. מאיפה ממשיכים? רצון. רצון. מה אתה רוצה לדעת על הרצון? דיברנו על הרצון. אני אמרה שאוקיי, אז הבנו שבעצם כל כולנו זה חתיכת רצון אחד גדול. אנחנו לא יודעים מה המקור שלו. יש רק שתי... כן. עוד שנייה, אתה רצית קודם להגיד משהו? לא,
בסדר, זרמנו, אוקיי, זרמנו, כן, אוקיי. אז בעצם... יש רק שתי אפשרויות, או שהרצון שלך בא ממך או שלא. אוקיי. נכון? בוא נזרום. בוא נזרום. אם הוא לא בא ממך, אין לך בחירה. אם הוא לא בא ממני, אין לי בחירה.